מקום שאין קץ לתענוג הרוחני שיהיה לך למיליארדים של שנים, לנצח. ואם תהיה מחלל שבת, לא תיכנס לשם לעולם. גם אם אבא שלך זה הרבי מלובביץ'. אבל הרב, כל ישראל יש להם חלק בעולם הבא. לא נכון. שנאמר לכל. לא נכון. כל ישראל יש להם חלק בעולם הבא. לא נכון. ועמך כולם צדיקים. תמשיך, תמשיך. יצר מטעי, מעשה לדעי להתפאר. נו, ומה המשך? רגע, עצרת באמצע. עצרתי באמצע. יש המשך. מה? יש המשך. יש המשך, אני יודע. מה שמך? דוד. אני אגיד לך משהו, דוד, שמע טוב. הטעות שאתה עשית כרגע, כל היהודים בעולם עושים את אותה טעות. אפילו דתיים. אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. אתה ציטטת כרגע קטע מהמשנה במסכת סנהדרין. רק מה שאתה לא יודע, הסיבה שאתה מכיר את המשנה הזאת, בגלל שהיא כתובה בתפילה של שבת. מיד אחרי שמסיימים את תפילת מוסף, איך שאומרים את הקדיש, יש קטע של קורבנות. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו הארץ, נצר מטעי, מעשה ידי להתפעל, נכון? אבל למשנה הזאת יש המשך, רק לא הכניסו אותה בתפילה, כי בתפילה אנחנו באים להתחנן לקדוש ברוך הוא שיציל אותנו, לא שיקבור אותנו. אז בוא תשמע את ההמשך של המשנה במקור. אבל אנחנו יכולים לחזור בתשובה כל רגע. נכון, חכה, סבלנות. סבלנות. אלישה בן אבויה, שנייה לפני המוות, חזר בתשובה. סבלנות, יקירי, דוד, חכה, סבלנות. רק אני אתן לי קודם כל להגיד לציבור מה ההמשך של המשנה. ההמשך של המשנה, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. ויש שם רשימה שלמה. ואחד מהם זה העושה עבירות. ביד רמה בפרהסיה. זה כבר עניין של לרדת לפרטים. כלומר, ראיתם איזה חכמולוג? לא, לא חכמולוג. אני רק מנסה להבין. כן, נו. אני לא מאשר בשבת ולא נוסע בשבת. אבל אם מישהו אחר שמאשר בשבת בבית, לא בפרהסיה. נכון. יש לו חלק לגבי העולם הבא? לא. אבל אמרת שרק אם עושה בפרסיה, ביד רמה. נכון. אז הוא לא, הוא בחדר בדלת... מה ההבדל בין פרסיה ללא פרסיה? למשל, מי שרוצח ברחוב ליד אנשים, ומי שרצח מישהו בתוך השירותים בבית או במרתף, יש הבדל בפשע? לא. עכשיו, מי שמורד בקדוש ברוך הוא ברחוב, או מי שמורד בו בתוך הבית, יש הבדל? לא. אני אגיד לך למה כתוב... אבל בפרסיה... אבל תנו לי לסיים, אז תראו שאין לכם שאלות בכלל. יש. אין שאלות. אם תתנו לי לסיים, לא יש שאלות. יש לי. אתה יודע מה ההבדל בין בפרסיה או לא בפרסיה? מקשיב. אני אגיד לך מה ההבדל. שאם עכשיו נכנס בן אדם לבית הכנסת, לא יודעים מי זה, לא מכירים אותו, אולי הוא שומר שבת, אולי הוא מחלל שבת, אולי הוא בא באוטו והכנע את המכונית שני בלוקים ליד, אז אנחנו דנים אותו לקו זכות, כיוון שאנחנו לא יודעים אם הוא מחלל שבת או לא, הוא בא לבית כנסת, הגיוני שהוא שומר שבת, נגיד שהוא עכשיו קונה עלייה לתורה, צריכים לתת לו עלייה לתורה, זה הדין. אבל אם יודעים עליו שהוא מחלל שבת, כי הוא עושה את זה בפרסיה, נוסע במכונית, מעשן ברחוב, מדבר בטלפון, לפי ההלכה, אסור, לא אסור לתת לו עלייה לתורה בשום פנים ואופן, גם אם ישלם מיליון דולר על העלייה. וגם ביום שהוא נפטר, אסור לקבור אותו בבית קברות יהודי בחלקה של שומרי שבת. חייבים לשים גדר בינו לבין השומרי שבת. איפה זה קיים? שולחן ארוך, זה קיים בבתי קברות חרדים. בתי קברות של המדינה אין להם את האפשרות, קוברים את כולם. גם אם אתה דרוזי, אם אתה רוסי גוי, קוברים את כולם. אבל בהלכה, אני אומר לך מה החוקים? אם מיישמים את החוק או לא, אין כרגע נפקמינה. אני רק אומר מה כתוב בתורה של בורא עולם, ואני לא כתבתי אותה, לכן אין לכם שום טענה נגדי. אני רק אומר לכם אולי דברים שלא שמעתם עליהם, זהו. כתוב בתורה, אין קוברים רשע אצל צדיק. זה ביזיון לצדיקים. ואין רשע יותר גדול ממחלל שבת. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אם נגע ביין, נפסל. צריכים לשפוך את הבקבוק יין לשירותים. גם אם היין שווה 20,000 דולר בקבוק, יש כאלה בקבוקים, והיין הזה זה לא יין מבושל,
לא יין מבושל, כי יין מבושל זה מרק ענבים. ואם הוא עשה תשובה? רגע, נגיע לתשובה, למה אין לך סבלנות? כי זה היהדות היפה. אוקיי, טוב, בוא נתחיל מהסוף, אחרי זה נחזור להתחלה כדי שתירגע. אני רגוע. אין דבר העומד בפני התשובה. לכן אנחנו עושים שיעורים. אם בן אדם שמחלל שבת כבר היה עבוד לנצח, ולא יכול לחזור בתשובה, למה באתי עד לכאן היום מניו יורק? בשביל מה? מה אני צריך לבזבז את הזמן? אם כל מי שמחלל שבת הוא כבר עבוד, עבוד, אין לו תקנה, אז מה, אני בא לדבר לקירות? נכון או לא? אם למשל לא היה שום דרך להציל את חולי הסרטן, שום דרך, מעולם לא הצליחו להציל אחד אפילו, מישהו היה מקבל אותם לטיפול, כימותרפיה, עניינים, אז לא היו עושים, למה? על ה-15% שכן מצילים, עוברים טיפולים כל ה-100%, למה? כי הנה לפעמים כן מצילים, אבל אם לא היה אפשר להציל, אף רופא לא מבזבז את הזמן שלו על חולה סרטן, אומרים לו תשאר בבית, תמות ואין מה לעשות, נכון או לא? אז אותו דבר פה, הסיבה שבאים רבנים לציבור מתחזק או חילוני או לא יודע איך תקרא לזה, ומדברים אל ליבם ומביאים להם ראיות והוכחות וציטוטים וכל מה שצריך, זה אך ורק כדי להחזיר אותם בתשובה, שום סיבה אחרת. תאמין לי שזה לא כל כך מעניין אותי אם תדע ההלכה הזאת את ההלכה הזאת, זה כבר פחות קריטי. הסיבה שבאתי לכאן הלילה, אני לא מעמיד פנים, וגם זו הסיבה שאני אביא לכם דיסקים כאן והכל בחינם, קחו כמה שאתם רוצים לחברים, לשכנים, זה אך ורק כדי לשטוף לכם את המוח מכל השטויות ששמעתם בכל החיים שלכם, לנקות לכם את המוח מכל השקר, ולהכניס לכם את האמת של זה שמספק לכם חמצן כל רגע, וזה שידון אתכם ביום המוות, ואני תפקידי להציל אתכם לפני שיהיה מאוחר בשבילכם. חד וחלק, מי שישמע בקולי, שזה בקול התורה, ירוויח, ומי שלא יאכל אותה בגדול. ונכון, אני יודע מה תגידו לי, כבוד הרב, אבל לא כל הדרשנים מדברים חזק כמוך, בעיה שלהם, הם ייתנו את הדין על זה, כי רופא שלא אומר לחולה שיושב מולו מה מצבו האמיתי, הוא פושע. זה לא משנה אם הוא רב או רופא, זה אותה העיקרון. אם רופא יודע שהבן אדם הזה עכשיו, במה שהוא אוכל או במה שהוא עושה, יביא אותו לידי התקף לב או לידי אירוע מוחי, והוא לא מזהיר אותו, אומר לו, קח קצת אקמול, יהיה בסדר. זה רופא זה? זה פושע, זה לא רופא. רופא, רש"י כותב, רש"י אומר, יש שני סוגי רופאים. רופא אחד אמר לחולה, אל תהיה במקום קריר ולח, ואל תאכל מאכלים קרים שמא תחלה, זה יגרום לך למחלה. רש"י כותב, והרופא השני אמר, אל תאכל מאכלים קרים ואל תשהה במקום קר ולח, שמא תחלה כמו ראובן ותמות כמו שהוא מת. איזה משני הרופאים הוא רופא טוב? רש"י אומר, רש"י גדול המפרשים בהיסטוריה, הרופא שהפחיד אותו. רופא שלא מפחיד את החולה הוא לא רופא, הוא פושע. שמע טוב, אין באמצע, או שאתה רופא מציל חיים צדיק או שאתה פושע. אם אתה משלה את הקליינט שלך, את החולה שלך שמצבו טוב ובגללך הוא ימות ויכולת להציל אותו, הרי אתה שופך דמים. אם רב בא לקהל, יושבים לו 1,000 איש בדרשה, לא יודע כמה, ואומר להם, חמודים שלי, הקדוש ברוך הוא אוהב את כולכם, כולכם צדיקים, אתה יודע מה זה להיות יהודי, זה נשמה מיוחדת, אין לכם מה לדאוג, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אין פושע יותר גדול ממנו. למה אתה אומר? חד וחלק. אני לא קבל. בגלל שכל האנשים שיושבים בקהל, כן, כולם נכנסים לאשליה אופטית, שמצבם טוב ואין מה לדאוג, ולכן הם ממשיכים לנהוג במכונית בשבת, ו-20 שנה הם נוהגים לבית הכנסת, והם חושבים שמצבם טוב בגלל שהרב נותן להם מחמאות, בגלל שהם נותנים איזה צ'ק מדי פעם. ואני אספר לך מעשה שהיה, בחורה אחת מאמריקה שלחה לי אימייל, אמריקאית חוזרת בתשובה, היא אומרת, איפה שאני מתפללת יש רב, לא נגיד מאיזה קהילה הוא, אבל הוא מאוד עדין, מאוד עדין, פרווה, הוא אף פעם לא מטיף מוסר לאף אחד, הוא מלמד קצת פרשת השבוע, באים במכונית, הוא לא אומר מילה, בן אדם נשוי לגויה, מביא אותה לבית הכנסת, הוא לא אומר מילה, בן אדם הומוסקסואל, הוא לא אומר מילה, נותן לו עלייה, הכל כרגיל,
אין אצלו הבדל, צדיק, רשע, שומר מצוות, עושה עבירות, כולם בשבילו אהובים ונחמדים. טוב, הוא אומר שבא איזה, היא מספר את הסיפור הזה עכשיו, שהוא בא עם האופנוע שלו לבית הכנסת והכנה אותו על המדרכה כהרגלו 4 שנים. 4 שנים כל שבת הוא בא עם אופנוע, מוריד את הקסדה, שם על הכידון, מכנה את האופנוע מול בית הכנסת ונכנס לתפילה ונוסע באופנוע. אפילו הוא לא מבין שהוא עושה מעשה חמור. והרב בא עם הילד הקטן שלו בן 4. והרב רואה אותו מכנה את האופנוע ליד הדלת של בית הכנסת, ומה אומר לו בחיוך ככה? שבת שלום, גוד שבס, אומר לו. והילד התמים הקטן אמר לו, אקסקיוז מי, למה אתה נוסע באופנוע בשבת? אתה לא יודע שליהודים אסור לחלל שבת, שאנחנו לא גויים? אומר לו לילד, ככה היא כותבת האימייל, הבחורה, היא אומר, היא הייתה שם, ראתה את המעשה, היא סיפרה לי, אתה לא תאמין מה קרה שבת בבית הכנסת. הילד החזיר אותו בתשובה, הוא נכנס אל הרב, הוא אומר לו, כבוד הרב, הילד שלך אמר שאסור לי לבוא לבית הכנסת עם האופנוע, ילד קטן בן 4. אז הרב התחיל להגיד לו, תראה, הוא צודק, אסור לנסוע באופנוע בשבת. אז הוא אמר לו, אז למה לא אמרת לי כלום 4 שנים? אני, אם הילד לא היה אומר כלום, אני עוד 20 שנה הייתי בא באופנוע. מאז מיה שומר שבת, הבנת? עכשיו, תראה, יש אנשים ישמעו את האמת, לא יחזרו בתשובה. זה לא בעיה שלי ולא בעיה שלך. תפקידנו להוכיח את הציבור. הוכח, תוכיח את עמיתך ולא תיסה עליו חטא, כתוב בתורה. אם אתה רואה יהודים טובים בנהר, הם הולכים לקראת איבדון, ויש בידך לזעזע אותם ולהציל אותם, ואתה מתרשל ומתעלם מהם, ונותן להם איזה מחמאה, תמסור דרישת שלום שם לדגים בתחתית הים, לפני שאתה תובע, אז אתה פושע שאין דוגמתך, ואתה תראה שאתה תסכים איתי. אם אני עכשיו אלך עם חליפה ועניבה, ואני אראה עכשיו בתל אביב, אני יודע מה, יש איזה גשר ויש נהר, ואני רואה איזה אחד נפל לתוך הנהר וטובע, צועק הצילו, ואני עם חליפה יקרה, שעון, אני יודע מה, בגדים וכו', והוא טובע, ואני ממשיך ללכת, מסתכל עליו, אומר מצטער, יש לי חליפה חדשה, לא רוצה להרטיב אותה, והוא טבע ומת, ועכשיו ראו את זה במצלמה נסתרת ומראים את זה עכשיו בחדשות, וכל העם רואה שאני הלכתי וראיתי אותו טובע למוות, ומה שעניין אותי זה חליפה של $200. יש פושע יותר גדול ממני בארץ או לא? תגיד לי אתה. מה אתה אומר? אני צדיק או פושע? אתה צדיק. לא, נתתי לו לתבוע בשביל $100. צדיק? לא, לא, עזוב, בוא, זה... צדיק או רשע? זה, תראה, אני רוצה לדבר איתך. כן. יש הלכה ואין ויכוח. יפה. מה הלכה? טוב מאוד. בוא למשל... משהו כבר הסכמנו. מה זאת אומרת? בוא, נעים מאוד, דוד רווח. בן של צדיק, של צדיק, של צדיק. אבל... אתה קשור לזאב רווח? עוד לא. כן, זה למה? אין קשר. אני רוצה להגיד לך משהו. יש הרב רווח, אח של זאב רווח, שמעתי הוא צדיק גדול, אח שלו. אנחנו משפחת רווח. אוקיי. 2500 שנה אחורנית, מחורבן בית המקדש הראשון. וואו, וואו. לא השתנה השם. אבל... רווח והצלה. תודה. אני בא ואומר דבר אחד. הלכה, הלכה. כמו אסף צונה לי יעקב. הלכה. כן. מציאות. אין מה לעשות. כשאני מדבר על חילול שבת ולקרב אנשים, יש כמה גישות. הגישה של מחלל שבת מות יומת, אולי מפחידה חלק מהאנשים פה. נכון. אולי. נכון. אולי. לא אולי, בטוח. בטוח. וזו המטרה. אז אני, תשמע. זו המטרה. תראה, אז יש חנוך לנער על פי דרכו. יפה. כי ברבות הים היא מסתירנו. נכון. ויש עוד 1,001 דרכים, כן, לקרב לבבות, כן, ולגרום לו לא לרכב על אופנוע בשבת, כן, או לא לעשן סיגריה בשבת. נכון. או שיש כאלה שאומרים, אם אתה מעשן, נכון, בדרך כלל קופסה ביום בשבת 9-5, זה גם השתדלות. יפה מאוד. השתדלות. טוב מאוד. השארתי בשבת. מסכים איתך בהכל. רק לנו סיגריות. מסכים איתך. כל קופסה וחצי. נו. על ההשתדלות הזו יש שכר. יפה. יש שכר. נכון. לא, המילה... ודאי. תראה, אין בתורה, לא מוזכר אסור אסור. לא כתוב אסור לעשן. כתוב לא תרצח, לא תגנוב. יש לנו את הבחינה. כתוב שאסור לעשן, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. המילה אסור לא כתובה.
כתוב לא תבערוש בשבת, וכתוב לא תרצח ולא תגנוב. יפה, יפה. בסדר. המילה איסור זה בחירה שלי. כן. עכשיו, אני בא ואומר שגם אם אני מאשן בשבת, כן. רק שתי סיגרות, עם כל קופסה ביום חול. כן. זה גם השתדלות, זה בסדר גמור. ולאט לאט אני אתרגל להפסיק לאשן בשבת. אני בא ואומר שהגישה של הקירוב ולבבות, של העדינות שלה, היא טובה יותר. לא נכון. אני חושב זה מניסיון של 23 שנה, חד משמעית לא נכון. יש לי ניסיון של 62 שנה. לא, של קירוב, של הצלת נפשות. אני הייתי גם פה וגם פה וגם פה, ואנחנו רצו בשול. עכשיו בוא אני אשאל לך שאלה. במדינת ישראל, לפני כמה שנים החליטו שאסור לדבר בפלאפון בזמן הנהיגה. כן. בהתחלה היו נותנים איזה רפורט רגיל של כמה... היום זה איסור מוחלט. אוקיי, היום זה כבר שמעתי 3,000 שקלים כבר וכו'. עכשיו תראה, מתי ירדו כמות הנהגים שנוסעים ומדברים בטלפון יותר? בזמן שבהתחלה זה היה רק 500 שקל לרפורט, או עכשיו ששמו מצלמה ושוטר בכל פינה והעלו את זה ל-3,000 שקלים? עכשיו. עכשיו. כן. מה גרם? הפחד מן העונש. עכשיו שמע טוב, אין דקה בחייך שאתה לא מונע מתוך פחד. שים לב. אתה מפחד משיקורים בכביש, אתה מפחד מה הילדים שלך יעשו, אתה מפחד מהקלות שלך יעשו, אתה מפחד ממס הכנסה, אתה פוחד משוטר, אתה פוחד ממצלמות בכביש, אתה פוחד מהערבים, מהטרוריסטים, מהרוצחים, אתה פוחד מהממשלה, אתה פוחד מאיראן, אתה פוחד מטיל אטומי, רק שנייה, אתה פוחד ממחלות, אתה פוחד מסרטן, אתה פוחד מאולצהיימר, אתה פוחד מהאשתך תגיד, אתה פוחד מה יקרה עם הזה ועם ההזמנה ועם האוכל ועם הבטן שלך. בקיצור, אתה פוחד ממיליון דברים. רגע, רגע, סבלנות! רגע! רגע. זאת הדרך של הדתי. לא, לא. להקרב אותה. לא, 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 תן לי לסיים. שמע טוב, תן לי לסיים. עכשיו, אתה, אתה פוחד מהרבה, לא רק אתה, כולנו פוחדים. רגע, לא להפריע. כולנו פוחדים ובצדק. יש ממה לפחד. כואב הראש, אולי זה סרטן. כואב את הבטן, אולי זה סרטן. יש לאישה בהיריון עכשיו דימומים, חס וחלילה עליי נפל התינוק. יש הרבה פחדים בחיים. וזה לגיטימי לחלוטין, ואף פעם לא תשמע שאנשים רותנים ובוכים וצועקים, איזה מין חיים אלה? מיליון פחדים בשעה. כולם חיים עם זה 100% בסדר. רק שמגיע לפסוקים מהתורה, רוצח יומת, מחלל שבת יומת בעולם הזה ובעולם הבא. נואף, אשת איש, כל הדברים שהתורה אומרת, רק נגד זה כולם מתלוננים. לא. עכשיו אני שואל אותך שאלה, מה יותר, רגע, מה יותר כבוד? לפחד משוטר או מצלמה בכביש, או לפחד מזה שברא אותך ואמר לך שלא תעיז למרוד בי? לגמרי. ממי צריך לפחד? אני אראה ממנו. אז עכשיו, זה מצווה לפחד מבורא עולם? זה כבוד לפחד ממנו, או שזה ביזיון לפחד ממנו? כבוד. כבוד גדול. אז מה אתם מתלוננים? לא מתלוננים, אני רוצה להסביר לך משהו. נו. דיברת, התחלת את ההרצאה שלך שלפני 200 שנה לא היו מחללים. כמעט ולא היו. נכון. נכון. ואני אומר לך, כן. שאנחנו דור מעולה. כן. אתה יודע למה? למה? לפני 200 שנה היה סוס בעגלה. לא היה וידאו, לא היה פריצות, לא היה אייפונים, ולא היה אינטרנט, ולא הייתה פריצות. ואנשים עבדו באדמה, ובאו הביתה, ואפילו בקרר לא היה. נכון. אור לא היה. נו. לא, הם לא יכלו לחלל. מה פה? לא, יכלו. יש הרבה חילולי שבת אחרים. אנחנו... לזרוע ולחרוש ולקרוע ולכתוב ולהדליק אש. יש עוד דברים חוץ מהאייפון. כבוד הרב, בדור הזה, שבו לפני 600 שנה נפתחו שערי חוכמה. כן. ואומצו הרבה דברים. כן. עלינו כבר למאדים. כן. ויש לכל ילד בן 4 אייפון. כן. עם אפשרות להגיע באינטרנט לכל מיני אתרים. נו, נו, נו. עם תועבה. כן. ואלה ואחד דברים, בפיתויים. כן. ואנחנו בכל זאת מתגברים. בזה אני מסכים איתך. ואנחנו בכל זאת... מסכים איתך שיש ניסיונות קשים מאוד היום. אנחנו דור שזכאי למשיח. או, אז תקשיב לי טוב. מסכים איתך שיש ניסיונות קשים מאוד, אבל אתה צריך להסכים איתי בדבר אחד. שמה? התורה היא לא תורה לדור ספציפי. לא? היא תורה שכתוב שם מפורש. שהדינים האלה
לעולם לא השתנו. וזה אחד משלושה עשר העיקרים של היהדות. זו התורה לעולם לא תשתנה. וברגע שכתוב בתורה מחלל שבת יומת צעיר בעולם הזה יותר מגילו המיועד, ויומת לעולם הבא, ואני קוראת את נשמתו לנצח נצחים, לא אני ולא אתה ולא אף רב בעולם יכול לקחת את הסיכון וללמד את הציבור שאין להם מה לדאוג. כי אולי שהם ייפטרו מן העולם, כל מה שכתוב בשולחן ערוך וברמב״ם ובזוהר כן יקרה להם. אז תגיד לי, אני אשאל לך שאלה, מה עדיף, להיות זהיר ולהיות זכאי בדין ולקבל חלק לעולם הבא בטוח, או שעדיף להסתכן ולהגיד לציבור, כולכם צדיקים, כל ישראל יש לכם חלק לעולם הבא, אין לכם מה לדאוג, מספיק שאתם עושים קצת דברים, זה דור מעולה, כמו שאתה אומר, כן. ובסוף הבן אדם ימות ויגיד לו מעולה, נראה לך באבי אביך מה זה מעולה. טוב, יום המוות מיום היוולדו. מה הפירוש? שהיום המוות לא מפחיד אף אחד. לא. אותי לא מפחיד. לא. מה לא? איפה הייתי? תגיד לי, מי יותר חכם? אני, אתה או הגאון מווילנה? לא, לא אני, אני ואתה או הגאון מווילנה? הגאון. עכשיו, הגאון מווילנה שידע את כל התורה, לכתוב אותה ברוורס. 304,805 אותיות הוא כתב משמאל לימין, ברוורס. שבגיל 9 כבר הוא ידע את כל הקבלה בעל פה, והרב חיים מוולוז'ין, תלמידו המובהק, אמר שהוא סיפר לו שבגיל 9 הוא כבר יכול היה לברוא גולם. אתה יודע מה זה גולם? זה בן אדם כמוני כמוך, אף, עיניים, כן, תשמע טוב, אף, עיניים, אצבעות, רגליים, הכל, רק אין לו נשמה. הוא חי רק על ידי נפש, אבל אין לו נשמה עליונה אלוקית, זהו. אבל הוא יכול ללכת, להביא מים מהבאר, להכניס למישהו סתירה, כמו רובוט. ובגיל 9 עצרו אותו משמיים, זאת אומרת, אין, לא היה 1,000 שנה כזה גאון. ואתה יודע, דקה לפני שהוא נפטר, אתה יודע מה הוא עשה? הוא בכה. הוא בכה על כמה דברים. על אחד, שהוא עוזב עולם שכל שנייה אפשר לעשות מצווה על ידי ציצית שיש לך על הגוף. זה כבר לא יחזור. והוא בכה, שהוא אמר, יש חצי שעה בחיים שלי, או שעתיים, אני לא זוכר את כל הסיפור, שאני לא יכול לתת עליהם דין וחשבון. זאת אומרת, כמה? 15 דקות, אתה מתבלבל. זה הוא אמר שמלחמת גוג ומגוג תהיה 12 דקות. שהמלחמה הסופית, העולם ייגמר ב-12 דקות, וזה היה בדור שהיה רק אפקת שריפה. לא היה טילים, לא היה אטום. תבין, מי זה היה הגאון מווילנה? אבל הגאון מווילנה אמר, אני יש איזה שעתיים בחיים שלי, שאני לא יכול לתת עליהם דין וחשבון, שאולי לא הייתי בסדר. והוא בחר עד. הגמרא אומרת, רבי יוחנן, הוא היה בן 120 שנה, מתו לו 10 בנים. מי שקובר את בניו לא רואה פני גיהנום, ככה כתוב. 10 בנים מתו לו. הוא היה גדול הרבנים, רבי יוחנן, והוא היה רועד. שעה לפני פטירתו עמדו תלמידיו ליד מיטתו. אמרו לו, רבנו, ממה אתה חושש? אין בעולם בן אדם שהגיע למדרגה שלך כל החיים, תורה, תורה, יראת שמיים, עבירה אחת לא עשית מעולם. אמר להם, אם אני הולך לפני מלך בשר ודם שאפשר לשחדו, שלוח לו איזה מיליון דולר צ'ק, שחרר אותי, כן? הייתי רועד. ועכשיו שאני הולך לפני הקדוש ברוך הוא שאי אפשר לשחדו, כתוב כי לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, לא הרעד? אז התלמידים אמרו לו, כיוון שאתה כזה צדיק, תן לנו ברכה לפני שאתה עוזב את העולם. אמר להם, יהי רצון שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה בני אדם. אני מאחל לכם שתפחדו מהקדוש ברוך הוא, כמו שאתם פוחדים מהגויים, מהקוזקים, מהמשטרה, מהחיילים, מהערבים, מהטרוריסטים, שתרעד מהשם לפני שאתה מדליק אור בשבת, כמו שאתה מפחד ממוסטפה שהוא בדרך בשכונה עם מכונת יריעה. אז קודם כל אתה רואה שביהדות זה כבוד גדול לפחד מהעונש ולפחות מפחד מהעבירות. רק מה? בדבר אחד אתה צודק. יש שתי סוגי פחד. יש עירה מן העונש ויש עירת הרוממות. אני אסביר מה ההבדל. עירת העונש זה מדרגה נמוכה. למה אתה לא מחלל שבת, איציק?
אני מפחד שהקדוש ברוך הוא ימוטט עליי את הבניין. אני סליחה, אני צריך ללכת, אני אראה מאשתי, כי התקשרה אליי. אין בעיה. אני אראה ממנו, אבל מאשתי... אתה יכול לראות את המשך הדיון בשידור ישיר. אתה חייב בייביסיטר, חייב להכיר. הבנתי, הבנתי. תודה רבה, אהבתי אותך. תודה. אנחנו יראי שמיים. אין בעיה, כל טוב. ואנחנו... גם אני, גם אני. למה לא שלא יאהב אותי? אני בא מוסר נפש, קרב אותו, והוא חייב לאהוב אותי. אני קוראת משתי, אני חייב לאהוב. כל טוב, לילה טוב ושבת שלום. בקיצור, רק אני אסיים את המעשה הזה. יש עירת העונש ויש עירת הרוממות. עירת העונש, עירת העונש, אני אסביר לכם מה זה עירת העונש. למשל, אני עכשיו, למה אתה לא הולך לעשות עבירה כך וכך? אני יודע שהקדוש ברוך הוא ייתן לי עונש גם חמור, אז אני אוהב את עצמי. אני לא רוצה להיות חולה, או לא רוצה חס וחלילה להיות פצוע, לכן אני לא עושה. זה לא בגלל שאני אוהב את השם, ובגלל שאני מעריך אותו, והוא גדול בעיניי. אני סך הכל אגואיסט, פוחד שיקחו ממני את העולם הבא. אבל אם זה הסיבה ששמרתי מצוות, יהיה לי עולם הבא? כן. אז בסופו של דבר, המטרה הושגה. נכון שהרמב״ם כותב שזה מידה נמוכה מאוד, שאתה שומר מצוות בגלל שאתה מפחד מהעונש. אבל אם זה הדרך היחידה שתשמור מצוות, הלוואי על כל עם ישראל שלא שומרים.